מאוד לא סובל בדיחות, דוקטור. תראה, עד לא מזמן הכל היה אצלי טיפ-טופ. ערב-ערב הייתי עולה על משכבי בשלום, ונרדם אצלי לאה, נתתי חשבונית, הייתי מכונית, וכולי וכולי, שבאו מהדירה שמצד ימין שלי, והכל היה יפה ופשוט, ואני הייתי רגוע כמו כיסא לנדנדה. אבל אז, דוקטור, לפתע עזבו השכנים שמצד ימין, ובמקומה נכנסה עולה חדשה מבודפסט, סקנדינבית כזאת, אישה מלאה, אומנות, מנגנת כינור, קלאסי, בעיקר קלאסי, שופן, שוברט, שגר, וקראו לה ורדה קדנצה. תבין, דוקטור, אני שהייתי רגיל במשך שנים על גבי שנים להירדם על פיה, נתתי חשבונית, אכלתי סופגנית, פתאום אני שומע מאותו הכיוון את הקדנצה מנגנת את ה... אני חייב רק לך משהו, דוקטור. אני כינור עוד אוהב משחר מעורי, אבל ארוז. אז בטח ובטח שבתור מי שכבר התרגל לרדם על פיה, נתתי חשבונית, קניתי לימונית, פתאום לשמוע את הקדנצה עם ה... אבל מה אני אגיד לך, דוקטור, גם לזה הצלחתי להגיד, ואפילו הצלחתי להירדם על פיה. נכון שבבוקר הייתי מתעורר כמו אחרי ניקוי יבש, אבל מה לעשות, בית משותף צריך להתבשל. אבל לא בגלל זה אני באתי אצלך, דוקטור. אני באתי אצלך. כי יום אחד נכנס לדירה שמצד שמאל, בחור צעיר שעלה מנואבה. קראו לו בן ציון מרקס. עכשיו, המרקס הזה, כמה שהוא נראה דמים, הוא היה מכור, מכור לתופים. למחרת, אני שומע את המרקס הזה עם כל החברים שלו, דופקים כמו משוגעים כל הלילה את ה... מה אתה היית עושה במקומי, דוקטור? מה? אני חודש אבין, לא אמרתי לו מילה, אני משמתי דרך הברכיים. אבל אני כבר התרגלתי לרדם על פיה. אבל פתאום המרקס והחברים שלו דופקים כל הלילה כמו משוגעים את ה... אוי, אחרי חצי שנה, דוקטור, אני כבר לא יכולתי יותר, אני קמתי מהמיטה. ואני אמרתי לעצמי, איססחר? מה? כן, השם שלי זה איססחר. לא, אני כבר לא יכול לשנות, זה על שם אחותי. אז כמו שאתה רואה אותי, אני קמתי מהמיטה, ואני אמרתי, לא עוד. ואני ניגשתי לצ'יר של המרקס הזה, ואני דפקתי לו, ואני צעקתי לו, הפסק נא! הפסק נא! הפסק נא! ולהפתעתי, דוקטור, הוא הפסיק מה. אבל אז... הוא ביקש ממני שאני אמשיך לדפוק לו על הקיר, אבל לא בקצב של שלושה רבעים אלא ארבעה, כי זה מוציא אותו מהקצב. מה אני אגיד לך, דוקטור? גם לקצב הזה התרגלתי, ואפילו הצלחתי להירדם, אבל אז פתאום נדלקה הקדנצה עם ה... ושוב פעם הייתי מתעורר. אחרי חצי שנה, דוקטור, הרגשתי שהגיעו תופים עד נפש. ואז אני הזמנתי את שניהם חגיגית אליי לדירה, ואני נתתי להם בצורה שלא משתמעת. גבירותיי ורבותיי הפילהרמונים, דן מוזיקה קלאסית, קלה, זומבי מטה. תחליטו, או... או, פרופסטציה, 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 פרופסטצי
תרופות, היא נועם להם על תרבות הדיון. פתאום אני רואה את המרקס מסתכל בעיני הטוב שלו על הקדנצה, ומחייכים זה לזאת ככה. במין חיוך סקנדינרי בלתי מזוהה. ואז מגשרי הבן, הם עוזבים יחד את ה... אתה יכול לתאר לעצמך, דוקטור שלופנשט, את השוק שאחז בי, שלמחרתו אני שומע את ה... אבל מהכיוון של המרקס. ופתאום אני שומע את המרקס, מכניס איזה ככה יפה, והיא משיבה לו בהנית, מסכים איך שמתמסכים אותו, וזה התחיל להתגבר, איזה יופי זה היה. אני באתי אצלך. כי קראנו אסון. הם התחתנו. המרקס והרקס נביאת. ועזבו את הבניין. ועכשיו שקט לי בצד ימין. ושקט לי בצד שמאל. ואני כבר לא יכול לישון. אז אני שואל אותך, דוקטור שלופנשט, איך אני אוכל להירדם ערב ערב אחרי מבט? מבלי לשמוע קצת, לפעמים, את ה...